ירון מאיר ותודה שפתחתם את הלינק. בקצרה אני רוצה לספר לכם על הרצאה שאני עושה בחברות כדי להעלות את החיות, להעלות את רמת האנרגיה, להיות, כדי שנהיה יותר מרוכזים. יש המון עייפות כרגע וחוסר ריכוז והרבה מתח מהתקופה המטורפת שעברנו לאחרונה ואפשר להחזיר ולקרקע את עצמנו חזרה, להעלות את רמת האנרגיה, להעלות את החיות, את הגמישות ואפשר לעשות את זה בכמה דקות ביום וזה מה שאני מראה לאנשים. איך לעשות? אני הוצאתי את עצמי משנתיים של כאבי גב על ידי תירגול של טאי צ'י וצ'יגונג. כיום אני מדריך של הדברים האלה, עוזר לאנשים לצאת מכאבים ומרצה בחברות, כדי שנוכל להימנע כהונה לו מהמחלה מספר אחת בעבודה, כאבי גב. אפשר לשנות את הדרך, אפשר להימנע. מכאבים, אני יכול להראות לעובדים מה לעשות, מה לעשות במשך היום בכמה דקות בודדות כדי להחזיר את החיות, להעלים את העייפות הזאת של אחר הצהריים, להעלות את רמת הריכוז ולהיות פשוט יותר אפקטיביים, יותר יעילים. אז אשמח אם תיצרו איתי קשר ונתאם זמן להרצות גם אצלכם. להתראות. יש לי כלים להיום, זה המשך היום, זה השבוע, לחיים. וזה ממש מלמד.